טוב, בוקר טוב, ותודה לכולכם שבאתם. אנחנו נתחיל עוד רגע פה בשימוע הציבורי שאנחנו נעשה היום לשלושה מתוך ארבעת המתמודדים איתם מפלגת העבודה לראשות הקק"ל. אני רוצה קודם כל להגיד פה פשוט תודה למתמודדים כשהם יבואו, להגיד תודה רבה למיכאל ביטון, ראש המועצה המקומית בירוחם. לציין את מה שאני מניח שכל מי שנמצא פה בחדר כבר יודע, וזה שאפי שטנצלר לא יגיע לפה, הוא זמן, הוא לא יגיע מסיבותיו, כל אחד יעשה עם מידע הזה מה שהוא צריך ומה שהוא רוצה. המטרה שלנו באירוע היום, בעצם בהמשך לסדרת תהליכים שאני חושב עשו הרבה מאוד שינוי ושיפור במפלגה הזאת, אז אני אתחיל קודם כל, אני חושב שהקרדיט הגדול מגיע פה לחברים מהחוג לדמוקרטיה, שאני לא זוכר את המשך, אבל הם אמרו לי שאפשר להגדיל את החוג לדמוקרטיה ולהספיק טוב. אני חושב שזה תהליכים שהם תהליכים קריטיים של המפלגה שלנו, במגמה להוציא מהכוח אל הפועל את מה שאנחנו מדברים עליו המון בינינו, ומנסים לדבר עליו עם הציבור. ומה שאנחנו נעשה פה היום זה בעצם לנסות לייצר איזשהו סטנדרט חדש למה אמור להיות בתהליכים ציבוריים מפלגתיים בסדר גודל כזה. אחת הטענות הגדולות שנשמעו מהרבה מאוד אנשים בדרך לבחירות האלה זה שזה תפקיד כל כך גדול שזה לא איזה תהליך שהוא פנימי שלנו. זאת אומרת, אין פה איזה משהו שהוא רק נוגע לתוך המפלגה ולנו, אלא יש פה משמעות גם לתהליך וגם לבחירה שלנו בסוף לאיך המפלגה נראית כלפי חוץ, מה היא עושה, מה היא לא עושה, וזה דברים שהם מאוד משמעותיים, ובגלל זה בעצם היה פה סדרת מהלכים שאני חושב בסופו של דבר אנחנו יכולים להגיד שהרבה מאוד גורמים ביחד עשו פה מהלך גדול ושינינו סדרי בראשית במפלגה בצורה מאוד מרשימה, אבל אני חושב שמצד שני אנחנו פה באמצע הדרך. זאת אומרת, אם בסופו של דבר מה שהיה הוא שיהיה, אז לפחות מבחינתי ההישג הוא מאוד חלקי. אני אומר את זה על דעתי, וכל אחד בסוף מסתכל על זה איך שהוא רוצה. היה לנו את הרבה דיונים פנימיים, בנושא ששוב, לפחות לדעתי, התהליך הוא לא הדבר הקדוש בכל דבר, אלא גם השאלה בסוף מה יוצא מזה, ואם מה שיצא מזה לא ישפר את מצבנו, אז התהליך כנראה לא עשה את שלו בצורה מספיק טובה. אני אעביר את המיקרופון לאור, שינהל פה את הדיון מפה והלאה. אנחנו נעשה פה עכשיו את הסדרת, נתחיל עם מיכאל, ואחרי זה עם דני עטר, ואחרי זה עם נחמן שי. וזהו, שיהיה לנו בהצלחה. תודה. אז רק עוד כמה מילים לפני שנתחיל בשימוע עצמו. קודם כל שימוע, הרבה אנשים העירו על זה שזה עושה קונוטציה קצת לא טובה של חקירה משטרתית או פלילית. הכוונה היא שימוע כמו שעושים בארצות הברית בקונגרס, hearing, כן? אנחנו שואלים את המועמדים שמבקשים את האמון שלנו, מה הם מתכוונים לעשות, שואלים אותם על הרקורד שלהם, על העשייה שלהם. אין פה שום כוונה לצלוב, כן לעשות חיים קשים, לשאול שאלות מאתגרות, אבל זאת המטרה. אני רוצה להודות גם למועמדים, גם המון לאורי קידר וצעירי מפלגת העבודה, המשמרת הצעירה שגם כן נרתמו לעניין הזה. אני רוצה להודות לכם, זה לא מובן מאליו שהגעתם לאירוע שהתחיל בעצם רק לפני יומיים, עד לפני כמה ימים בכלל לא ידענו מה היו עם הבחירות האלו, הכל קרה ברגע האחרון. גם המצב הביטחוני והמצב רוח הלאומי בטח לא עוזרים, אז אנחנו מאוד מעריכים את זה. מילה קטנה על האג'נדה שלנו בחוג. אנחנו גאים בזה שהמפלגה שלנו היא הכי דמוקרטית, אבל אנחנו חושבים שיש עוד הרבה מה להשתפר. דמוקרטיה זה לא רק בחירות, וזה לא רק ללכת לקלפי ולהצביע, בזה אנחנו מצטיינים. דמוקרטיה זה סט שלם של ערכים, זה להתנהל בצורה שקופה, זה לקיים כללי משחק יציבים ולא לשנות אותם כל שנייה בהוראות שווא וכל מיני מחטפים, זה לנהל שיח פתוח וכנה ואותנטי, וזאת גם המטרה של האירוע הזה. אני שמח שהצלחנו בכוחות משותפים להביא את ההכרעה הזאת לוועידת המפלגה, זה מהלך שהוא דמוקרטי והוא חשוב והוא תקדימי. אני מקווה שנצליח גם לגרום למועמדים שהיום מתמודדים על התפקיד ורוצים את אמוננו להגיד דברים קונקרטיים, זה גם חלק מהמטרה של האירוע הזה. כי לשאול מי בעד מיגור הטרור ומי בעד שקיפות זה פשוט. אנחנו רוצים לשמוע אותם מתחייבים לדברים קונקרטיים, מה הם הולכים לעשות שונה בתור ראשי קק"ל. כמה מילים על הכללים באירוע הזה. אז יש לנו פה, זה אירוע מתגלגל, יהיו לנו פה 3 שימועים, נתחיל ממיכאל ביטון,
לכל מועמד יעמדו 45 דקות, לאחר מכן נעשה הפסקה של 10 דקות, ואז לפי איך שנהיה עם הלו"ז, יכול להיות שאולי נקצר אותה קצת. אחר כך יהיה דני עטר ולבסוף נחמן שי. כל מועמד ראשית יקבל 10 דקות שהם הזמן שלו להגיד את המנטרות שלו, את האג'נדה שלו, ואני מבקש בשלב הזה בלי הערות ביניים, בלי הפרעות. זה היה 10 דקות של כל מועמד. לאחר מכן 20 דקות, רבע שעה 20 דקות של שאלות מנחים, זה שאלות שמוכנות מראש. לכל מועמד יהיו 3 שאלות שהן בעצם זהות, שנוגעות לדרכה של קק"ל, למדיניות. זה שאלות שגם המועמדים קיבלו מראש והתכוננו אליהן. ומעבר לזה 2 שאלות שהן שאלות הפתעה שנוגעות כל אחד לעשייה שלו ולרקורד האישי שלו. ולאחר מכן עוד רבע שעה של שאלות פתוחות מהקהל. פה תמיד מדגישים את זה באירועים, אנחנו לא מחפשים נאומים ומונולוגים, שאלות קצרות וחדות ומדויקות וכמובן רלוונטיות. זהו, עכשיו אף אחד לא חייב להישאר עד סוף האירוע, מי שמעוניין להשתתף רק בחלק מהשימועים זה בסדר גמור, רק אנחנו מבקשים שמי שמגיע או נכנס שיעשה את זה בצורה שקטה ובלי לעורר הפרעה ולתת לאירוע להתגלגל. זהו פחות או יותר, נראה לי שאנחנו יכולים להתחיל, ומיכאל הוא הראשון שלנו. חבדו את מיכאל. אז כמו שאמרנו, 10 דקות, הבמה כולה שלך. תודה רבה אורי ואור. עצם העובדה שהחוג לדמוקרטיה במפלגת העבודה מוביל תהליך שקוף כזה, השם שימוע לא משהו, אבל לא יודע, הקשבה ציבורית, פתיחות, שקיפות, אירוע שקיפות וקק"ל, משהו באזורים האלה. אבל העובדה שאנשים ביום שישי בבוקר באים ללמוד ולשמוע על קק"ל ואכפת להם מהמראה של מפלגת העבודה כפי שמשתקף בארגון הזה ובעשייה שלו, זה דבר מבורך. את 10 דקות של הפתיחה אני אנצל ל3 מרכיבים, 1 קצת על עצמי, 2 על העשייה שלי עד היום, במיוחד ברשות המקומית בירוחם, ו3 כמה קווים מנחים ומחשבות על קק"ל שנעמיק בהם בתוך השאלות ובתוך הדיון הזה שהתפתח. אני גם, הדף הזה של החוג לדמוקרטיה, אם שמעתם אותי וקראתם את המכתב שלי, אז לא יודע מי כתב לפני מי, אבל הרבה מהדברים כתובים. סך הכל העקרונות האלה מקובלים, ואני גם מתייחס אליהם בתמצית באופן ישיר בהמשך. חשוב לי תמיד להתחיל במקור. נולדתי בירוחם, ההורים שלי עלו ממרוקו, אליהו ומסעודה ביטון, זיכרונם לברכה, התיישבו בירוחם ב-1963, אני הצעיר, לבן 9 אחים. עד גיל 17 הייתי נער סביר בתנועת נוער, מדריך בתנועת נוער, קומונר בבני עקיבא, וגם איש חוגי טבע, ככה מתנדב, אבל בלימודים לא משהו. התגייסתי לגולני בגיל 17, גולני אפשרו לי עמדה של הנהגה ראשונה, מ"כ, סמל, קצין בבה"ד 1, קצין בגולני וממ"ח בבה"ד 1, ו20 שנות מילואים פעיל עד היום בבלסר שריון. איך שהשתחררתי הקמתי הכנה לצה"ל, לאפשר לילדים מירוחם את ההזדמנות לשרת בצה"ל כראוי, כקרש לאזרחות טובה. שנה ראשונה עבדתי בגינון, השלמתי בגרות והתנדבתי בקהילה. 7 שנים אחר כך עבדתי בחברה להגנת הטבע כאיש חינוך, טבע וסביבה. אז נושא הסביבה והטבע קרובים לליבי, והמקצוע שעשיתי הכי הרבה שנים היה בעולמות הסביבה והטבע, בחברה להגנת הטבע, גם כמדריך, גם כמנהל. ב7 השנים האלה השלמתי בגרות ותואר ראשון, ובמקביל עסקתי במגזר השלישי. הקמתי עמותה שנקראת עתיד, תיעוד ירוחם לדורותיה, בניית זהות מקום וזהות אישית ומבט על העבר ועל העלייה כמבט מצמיח שקורא לפעולה כלפי העתיד ולא דווקא הישארות במקום של האשמה ושל ייאוש, אלא גאווה בזהות במקום שלנו ויציאה לעתיד טוב יותר. לאחר 7 שנים בחברה להגנת הטבע ניהלתי את מתנ"ס ירוחם, שם גם עמדתי בראש עמותה לילדים ונוער בסיכון, קליר, קהילה למען ילדים בירוחם, ושם עשיתי גם תואר שני, משם
עברתי לסוכנות היהודית, ניהלתי את אזור באר שבע, כך שהמוסדות הלאומיים והתהליכים של המוסדות הלאומיים לא זרים לי. שם גם עבדתי עם קהילת מונטריאול וניהלתי את השותפות, הקנדים, עבדתי עבור מונטריאול בסוכנות היהודית 3 שנים, הזמינו אותי לנהל במקביל קנדה את כל ההשקעות של יהדות קנדה בארץ, וניהלתי את התכנון האסטרטגי ואת התקצוב של יהדות קנדה בישראל. אז ככה, נושא התקצוב ולאן הולך הכסף, ואיך עובדים עם רשויות, ואיך עובדים עם מגזר שלישי, ואיך עובדים עם ממשלה, זה דבר שצברתי בו ניסיון ברמה הארצית, ובמיוחד בכספים שמחוברים לעם היהודי, וקק"ל יש מרכיב שלם של העם היהודי שאנחנו לא מדברים עליו, אנחנו חושבים שזה ארגון ישראלי, יש לו כסף ישראלי והכל ישראלי. יש סיפור של שפה ותקשורת ודיאלוג ושם ביהדות העולם. אגב, קק"ל יש לו שם רע מאוד ביהדות העולם. JNF ארצות הברית נטש את קק"ל, JNF אנגליה נטשו את קק"ל ופעלו באופן עצמאי. זאת אומרת, הארגון הזה לא רק שאסף פה תדמית רעה בישראל, גם בארגונים המקבילים שלו ביהדות העולם. לאחר מכן הייתי במכון מנדל 2 ומשם 5 שנים כראש המועצה המקומית בירוחם, זאת הקדנציה השנייה. איתי הסגנית שלי טל אוחנה, ממלאת מקום ראש העיר, שנינו בני ירוחם. אני עמדתי בראש העמותה שהקמתי, העמותה שאני הכי גאה בה, עמותת צעירים בירוחם, שתפקידה לעודד את בני ירוחם לחזור הביתה וצעירים חדשים להתיישב, להיות יזמים בחברה, בקהילה, בחינוך ולחולל שינוי. מתוך העמותה הזאת צמחה ההנהגה הפוליטית של ירוחם, והעמותה הזאת ממשיכה לעבוד ולעשות עבודה טובה. עכשיו קצת על התפקיד שלי כראש רשות. כשהגעתי לתפקיד הזה קיבלתי ארגון שנוהל על ידי אדם דגול שעשה עבודה טובה, אבל נאלץ להחזיר את ירוחם בהלוואות כיוון שלא קיבל את היחס הראוי מהממשלה עמרם מצנע. ונאלצתי לקבל הלוואות וגירעונות ו20 עובדים מהעבר שמועסקים שלא כראוי וחובות ארנונה של תושבים ועבירות בנייה. ב4 שנים העיר הזאת מסודרת, 93% גבייה. אין עובד שמוגדר כעובד לא חוקי על ידי משרד האוצר, עם מכתב, עם תיעוד שכל העובדים הלא חוקיים סודרו. כל חובות הארנונה נגבים, כל עבירות הבנייה נאכפים. אבל ראש עיר לא נבחר כדי לאכוף עבירות בנייה ולהביא ארנונה. זה אולי בסיס. ראש עיר נבחר כדי להביא בשורה לירוחם, והבשורה שהבאנו היא בכמה מישורים. עשינו חינוך טוב, לצערי חינוך שמתבסס גם על קרנות ותורמים, אבל במקביל מאבק שהמדינה תתקצב חינוך ותיתן לילד הזדמנות שווה. בטח נחשפתם בתקשורת לסיפור של תקציב דיפרנציאלי בחינוך ורווחה, מאבק שאני מוביל כבר 4 שנים וצבר תאוצה. ובעצם אין לילד בישראל הזדמנות שווה באמת, כי הממשלה שמה את מה שהיא שמה באופן כמעט שווה, אבל כל עיר לפי העושר שלה מוסיפה לילד. אז ילד שיוולד בעיר עשירה יקבל חינוך עשיר בכסף, וילד בעיר ענייה לא יקבל חינוך עשיר בכסף. הוא יכול לקבל חינוך טוב. יש ערים עניות שעושות חינוך טוב כי יש מנהיגות, כמו בג'אן, גם אנחנו עושים עיר חינוך אבל עם תורמים. אז עשינו דברים גדולים בחינוך, לא אפרט. דבר שני שעשינו, פיתחנו את העיר, פיתחנו פיזית. בירוחם בנו 30 בתים מ-1990 עד 2010. מ-2010 עד 2014 אנחנו בונים 1,500 בתים, ונמכור עוד 2,000 ובונים דיור בר השגה. דירות קטנות וצמודי קרקע במחיר זול לצעירים ובנייה על שטח ציבורי להשכרה לזוגות צעירים. פתרונות דיור. עכשיו, קק"ל שולטת בקרקעות. אני נגד הרעיון הזה שקק"ל פתאום תיקח את הקרקעות שלה בחזרה ותנהל אותם. ארגון שלא יודע להתנהל, תכף אני אסביר לכם למה הוא לא יודע להתנהל, לא יכול לקחת קרקעות ולנהל, כי זה לא ראוי. הקרקעות של קק"ל עכשיו צריכים להישאר בידי המדינה באופן שקוף ובראיית מקרו. ראיית מקרו של המינהל, של משרד האוצר ושל קבינט הדיור. דברים נוספים שעשינו בירוחם בשנים האלה, הסדרנו את ההתיישבות הבדואית בהסכמה. היישוב היחיד שכל ראשי הבדואים סביבו חתמו איתו בהסכם לעבור מקום ליישוב קבע בהסכמה זה ירוחם. אנחנו הבאנו את כל רשויות המדינה לתאם ביניהם עמדות. על הכיף.
פיתחנו את ירוחם, יצרנו מקומות תעסוקה, עבדנו עם האוכלוסיות שהכי קשה להם, אוכלוסיות רווחה, יש לנו 1,000 משפחות רווחה, הכנסנו מאות עובדים למעגל התעסוקה, בנינו פרויקטים לתעסוקת נשים, לאמהות חד-הוריות, למפעל מוגן, לנוער עם סיכון. כל עולם צמצום הפערים וחדשנות בקרב רווחה היא דרמטית עבורנו. קק"ל, ולמה לי קק"ל? אני ראש עיר ופונה לקק"ל, הולך לאפי שטנצלר, אומר לו, בוא לירוחם. ביום מסוים אני מרצה בירושלים במכון ון ליר על חינוך, ואני מקבל טלפון מאפי שטנצלר, שאני צריך להיות בירוחם ביום הזה, כי הוא בא. אמרתי לו, תשמע, יש לי שם הרצאה בירושלים, אני מגיע אחר הצהריים, ניפגש. הוא אומר לו, אתה תהיה בשעה שאני אומר, ואם לא תהיה, לא תראה ממני שקל. זה המפגש הראשון שלי עם אפי שטנצלר. אחרי שקראתי לפגישות המשך, הוא ייבש אותי 2. אחרי שאמרתי לו שאני אצא עליו במתקפה חזיתית, תקשורתית ופוליטית על כל השחיתות והתפקוד שלו, הוא נאות לפגישה. 3 חודשים לפני בחירות בקק"ל, הוא מחייג אליי כל יום הביתה, כי אני ציר בוועידה. לא רק לך. פתאום אפי שטנצלר נגיש. ארגון עשיר לא יכול לתפקד לא טוב. ארגון עני יכול להיאבק להיות טוב. ואם קשה לו, אתה מבין את זה. ארגון שמפעיל מיליארד שקלים, מיליארד שקל בשנה, איפה התקציב שלו? איך הוא מנוהל התקציב הזה? 987 מיליון שקלים, זה תקציב קק"ל ל-2014, שימו לב למספרים. 57 מיליון שקל למשאבי אנוש. ניהול משאבי אנוש. אתה לא רוצה את הליין הזה של התקציב, דקה. נגמור את הזריז. נגמור את הזריז. 55 מיליון שקל גיוס משאבים. 40 מיליון שקל מנהל כספים. 100 מיליון שקל פנסיה. 20 מיליון שקל רנטות. 30 מיליון שקל שיתופי פעולה. נשאר שם אולי 0.5 מיליארד שקל להשקעות. 400 מתוכם פיתוח פיזי קרקעי. אולי 100 מיליון לארגוני מגזר שלישי ושותפויות. זה לא ראוי. ארגון כזה צריך להשקיע 50 מיליון שקל במנהלות וכספים וגיוס משאבים, ולהשאיר 900 מיליון שקל לעשייה. אני אמשיך להעמיק בדברים בהמשך, בבקשה. אוקיי, תודה רבה. נעבור לחלק של השאלות המונחות, בסוף שאלות מהקהל. בחלק הזה יש רבע שעה, 20 דקות גג. נתחיל מהשאלות הקלות. לכל שאלה יש בסביבות 3-4 דקות, משהו כזה. אז שאלה ראשונה. במדינה שבה ראשי מערכות ומנהיגים, גם בקק"ל, גם ברשויות המקומיות, אתה בוודאי יודע, לעתים נאחזים בשררה למשך אין ספור קדנציות. האם אתה מוכן להתחייב פומבית על כך שכיו"ר קק"ל לא תתמודד ליותר משתי קדנציות ותפנה את הדרך לכוחות חדשים בבוא העת? לא רק שאני מתחייב, גם בירוחם, אמרת לא רק הצהרות אלא מציאות. כשאני וטל יצאנו לדרך כסגנית שלי, הודעתי לציבור שאחרי 2 קדנציות היא תחליף אותי. וטל יכולה להגיד היום שהיא מחליפה אותי ברדיו בלי לפחד מראש העיר. אז אנחנו מאמינים ב2 קדנציות לבן אדם ולא בהיצמדות לכיסא, ולהמשיך הלאה. אם אתה טוב, אתה משרת את הציבור, אתה תהיה בתפקידים אחרים. אז ככה אני מתכוון לפעול גם בקק"ל. אוקיי. כולנו שמענו, מכירים את הסיפורים על קק"ל, על הפרשיות שנקשרו בקק"ל. אילו צעדים קונקרטיים אתה מתכוון לקדם כיו"ר קק"ל על מנת שהארגון ינוהל באופן שקוף, ללא רבב ונקי לגמרי מנגעים של שחיתות ובזבזנות? כדי שזה יהיה מעשי, צריך להבין מה ימנע ממני להצליח. 1, 2 יושבי ראש בשכר יש לקק"ל. כל אחד מקבל משכורת של ראש ממשלה. וכל אחד מושך לאג'נדה שלו. אבל כל אחד מהם מוסר על מנכ"לים ומנהלי מחוזות לפעול ולתקצב. כי על כל שקל צריך לבוא אל היושבי ראש האלה ולבקש הקצאה פוליטית. זה דבר שצריך להיגמר. המבנה הארגוני צריך להיות מנכ"ל טוב,
שעובד וועדות. ועדה אחת לפרויקטים לאומיים, כפי שהצעתם, מול הממשלה, שותפות מול הממשלה. ועדה שנייה לשותפויות מול רשויות מקומיות, עם קולות קוראים, עם שקיפות, עם השתתפות דיפרנציאלית. אני בא לאפי, אני אומר, בוא נעשה פרויקט, הוא אומר, קודם תביא 50% נדבר. אבל איזו עיר ענייה יכולה להביא 5% או 10% מפרויקט, כי זה מה שיש לה, אז היא לא תקבל. אז צריך ועדת הקצאות לרשויות. ואחרי זה צריך ועדה לשותפויות עם המגזר השלישי. בתחומים שלנו, לא לזייף, להחליט מה התחומים, סביבה, ירוק, פיתוח, התיישבות, צעירים, שינשינים, מכינות, כל הרוח הערכית שלנו, תנועות נוער, להגדיר את זה, ויהיו קולות קוראים פעם, פעמיים בשנה, וכל אחד יוכל להגיש, ויהיו קריטריונים ברורים, והוועדה הזאת תחליט איך מממנים. וגם תחליט אפילו על מבט רב שנתי, לא קפריזי, בוא היום אני צריך אותך, תקבל כסף, מחר אני לא צריך אותך, לא תקבל. אלא ראייה ארוכת טווח. זה ברמת התקצוב. ברמת שינוי המפה הכספית כפי שראית, לפנות כמה מאות מיליונים מבזבוז למקומות טובים. לדבר על חסכנות, לדבר על ארגון אומנם עשיר, אבל יש לו אחריות ציבורית. ארגון שמיד יוכפף לביקורת מבקר המדינה, כי מי שעובד נכון אין לו מה לפחד. מבקר המדינה זה אור השמש שמחטא את כל הדברים שנעשים במחשכים. ומי שעובד טוב אין לו מה להסתיר. וככה אני רוצה לעבוד. איזה עוד חסם יכול להיות? אני הולך לכהן שם עם יושב ראש עמית, ממפלגה אחרת, מאג'נדה אחרת, תפיסה ימנית. מצד שני, בסך כל אדם הגון ביושרה האישית, להגיע איתו להסכמות, לדרך משותפת. הנהלה שתבחרו, חלקכם בצירים וסגני צירים, בלי הנהלה טובה בקק"ל אין תקווה. בלי מי שיעבוד איתי על האג'נדה הזאת לא נוכל להתקדם. אני רוצה להגיד לך שהמשימה כדי להיראות טיפה יותר טוב היא שנה-שנתיים. תקציב 2016 כבר נגזר כמעט, אפשר לתקן אותו. אבל הפעם הראשונה שיהיה אפשר להראות מהפך חשיבתי ותפקודי, זה איך נראה תפקיד 2017, ואיזה מערך אסטרטגי ניהולי בקק"ל, ואיזה צוות, ואיזה התנהלות, ואיזה מסר לחברה הישראלית יוצא מקק"ל. אני חושב שיש פרוגרמה, ויש אנשי חשיבה, וגם אתם, אני רוצה אתכם איתי כמי שמביאים את הערך של דמוקרטיה והתנהלות שקופה, לייעץ, לעבוד. ואני בכלל בהלם מילדים בני 20, 25, שהיו נחושים להיבחר לצירים וסגני צירים. וכשאומרים לי, תשמע, מה אתה הולך לארגון כל כך מושחת ורקוב? למה לך? אז אני אומר, אם הצעיר הזה בין 20 ובין 25 לעוט לתפקיד שאין בו שום דבר, לא כסף ולא כלום, ולהשפיע על מוסד שמשפיע על חיינו במיליארד שקל, אני שם את הראש שלי שם. והוכחתי גם בירוחם, שנכנסתי לרשות עם קשיים אדירים. כשנבחרתי, היינו 5 מול 4 בקואליציה. החמישי היה נגדנו. כללות, איומים, צעקות, אלימות. תושבים שקיבלו צווי הרחקה. מיכאל, אם אפשר לקצר כי יש עוד שאלות. משפט אחרון. זה סיפור טוב. קדנציה הזאת, 7 מתוך 9 בקואליציה, וכשהנושא לטובת הכלל, הצבעה פה אחד. לייצר הסכמות, לייצר גוף מנהל, דירקטוריון, שלא מחלק כסף, אלא קובע מדיניות ואסטרטגיה, ונותן לאנשי מקצוע הגונים ומקצועים לעשות תהליך שקוף, ראוי ונגיש לכל חלקי החברה. ממשלה, רשויות, מגזר שלישי והעם היהודי. תודה. עכשיו נעבור לשתי שאלות שהן שאלות פרטניות. שאלה ראשונה, שאלות קצת ארוכות, תסלחו לי. אוקיי, לפני שנה נבחרת בפעם השנייה ברצף לראש מועצת ירוחם. כעת אתה מבקש לקחת על עצמך תפקיד נוסף כיו"ר קק"ל בהתנדבות ולחלק את זמנך בינו לבין מועצת ירוחם. קק"ל הוא ארגון שמעסיק 900 עובדים ומגלגל מיליארדים בשנה. לפי מה שהרבה אנשים טוענים, כולל אתה, יש המון מה לתקן ולשנות בארגון הזה ומדובר בחריש עמוק. כיצד ניתן לנהל כזה ארגון במשרה חלקית וצדדית לצד ניהול מועצה מקומית? רבים טוענים שאף מבחינה משפטית קיימת מניעה
לכפל תפקידים, ושפרקטית יהיה עליך לבטל על רשות המועצה רק כשאינך מוכן להודות בכך בשלב זה. יותר מכך, ניתן שקיים פוטנציאל לניגוד עניינים בעייתי בהיותך ראש רשות מקומית ויו"ר מועצת הנגב, שכיו"ר קק"ל גם יהיה אמון על תקציבי עתק ופרויקטים שרשויות מקומיות יכולות בכל מיני דרכים ליהנות מהם. לסיכום, כיצד תענה לכל מי שטוען שניהול קק"ל זאת לא חלטורה שאפשר לעשות מהצד? אתה לוקח לנו את השאלה. נתחיל מהסוף. אור, בקק"ל יש 2 יושבי ראש במשרה מלאה, בשכר של ראש הממשלה, ותראה לאן הארגון הזה הגיע. בקק"ל יש מנכ"לים ומנהלי מחוזות נטולי עבודה, כי יושבי ראש מחליטים פוליטית לאן הולך הכסף. צריך לעשות היפוך של פירמידה. יושב ראש דירקטוריון קובע מדיניות ואסטרטגיה ובוחר אנשי מקצוע ונותן להם לעבוד. ככה עבדתי בירוחם. כשהתחלתי לא היה לי מנכ"ל חברה כלכלית, לא היו לי מנהלי אגפים. היום העיר הזאת מסודרת עם אנשי מקצוע ברמה גבוהה. ביקשתי לעשות את התפקיד בקק"ל בהתנדבות. אגב, ראשי רשויות מובילים תאגידי עתק, רון חולדאי, ביבס, בזמן שהם ראשי הערים יותר גדולות משלי, יותר תובעניות, עומדים בראשי תאגידים של מאות מיליונים. הדבר הזה נהוג ומקובל, ובפרט שראש העיר לא יהיה ניגוד עניינים. עכשיו, ברור שברגע שאני יושב ראש קק"ל, אסור לי לטפל בענייני ירוחם, ואני הולך לחתום על טופס של ניגוד עניינים. באשר לנגב, צריך להשקיע בנגב, אבל גם בגליל, אבל לא רק בנגב ובגליל, גם בפריפריה החברתית, כי גם במרכז הארץ יש פריפריה חברתית מסיבית של אוכלוסיות שאף פעם לא קיבלו את מה שראוי היה שיקבלו. מתקיפים אותי על זה שאני רוצה להיות בהתנדבות יושב ראש קק"ל. אני אומר לך שאם זאת ההתקפה, אני מבסוט. זה לא נקודה. לא אתם. אני אומר, היריבים שלי... דבוש, רגע, יהיה אחרי זמן לשאלות, בסדר, תן לו להמשיך. עכשיו, אני מעמיד את עצמי להיות יושב ראש קק"ל בהתנדבות. אני מתחייב להטיל את כובד משקלי ורוב זמני כדי להוביל את הארגון הזה לדרך חדשה. אני מאמין שזה אפשרי. מה? ירוחם סיימנו? בלי הערות ביניים בבקשה. זה לא ככה. לא, ממש לא. זה לא מנהל תקין. אנחנו נוביל את ירוחם והיא כבר על דרך המלך, ויש הנהגה פוליטית והנהגה מקצועית שעושים עבודה נפלאה. ואני אומר לך שראשי רשויות הם יושבי ראש תאגידי ענק במקביל לתפקידם. זה קורה היום, זה לא משהו מיוחד. זאת ההצעה שלי, ועם זה אני בא בידיים נקיות. אגב, ללכת לקק"ל זה משכורת פי 2 משכורת של ראש רשות. אבל אני חושב שזה מסר לארגון הזה שבא אליו יושב ראש שלא רוצה משכורת. זה הסיפור. עכשיו, לגבי העניין המשפטי, אנחנו בדקנו את העניין הזה, וכל עוד אני חותם על איסור פעולה בתחומים כמו ירוחם, אני יכול להיות ראש תאגיד ארצי ולעשות עבודה בהתנדבות. זה לא יעמוד בבג"ץ. זה לא יעמוד בבג"ץ. סליחה, ביקשנו בלי הערות ביניים, יהיה זמן לשאול שאלות. עם כל המשפטנים שלך זה לא יעמוד בבג"ץ. כן יעמוד בבג"ץ. בסדר. אנחנו יכולים להמשיך לשאלה הבאה? בבקשה. טוב, הצטרפת למפלגת העבודה לפני 3 שנים, תחת הנהגתה של שלי יחימוביץ', וזה לא סוד שתמכת בה ושהיא גם פנתה אליך בעניין רשות קק"ל, לאחר שככל הנראה לא ראתה לנכון לתמוך ביתר המועמדים. זה תיאור לא נכון. שנייה, תן לי לסיים את השאלה. מאוד לא נכון. גם פורסם סטטוס נלהב בך, לכן רבים במפלגה רואים בך המועמד ששלי מריצה. בהיעדר בסיס תמיכה רחב בתוך מפלגת העבודה ובפרט בוועידת המפלגה, כיצד אתה יכול להבטיח לבוחרים עצמאות פוליטית שאינה תלויה בפטרון פוליטי או במערכות יחסים פנים מפלגתיות שאינן קשורות לקק"ל? האם אתה לא מרגיש שנקלעת לקרב בין ראשי מחנות של טוענים לכתר ושאולי אתה גם קצת כלי משחק בקרב הזה? אז קודם כל, בשביל הדיוק, אני ראש עיר 5 שנים, ואני מסתכל על קק"ל ועובד עם קק"ל, ויעידו חבריי שנמצאים איתי שאני אמרתי להם כבר לפני 1 ו2 שבארגון הזה צריכים להיות אנשים אחרים, ובנסיבות מסוימות הייתי הולך להיות יושב ראש קק"ל.
ואת הרעיון להיות יושב ראש קק"ל בהתנדבות, אני מדבר עליו כבר חצי שנה. וחלקתי אותו עם אנשים כמו איתן גינזבורג ברעננה, אז אתם יכולים לבדוק ולהצליב מידע. ואיתן אמר לי, מיכאל, למרות שזה מאוחר, אתה צריך לעשות את זה עכשיו. אז אם אתה רוצה להגיד שמי הרעיון שאני רץ, זה איתן גינזבורג. זה הרעיון שלי, אבל הדחיפה של איתן גינזבורג ואחרים, וברגע שזה הלכנו לעשות כמה בדיקות, קיבלנו אהדה, ולא רק משלי. רוזנטל הוציא אימייל, וסתיו שפיר, ויש 5 חברי כנסת שאמרו לי, אנחנו איתך באש ובמים, רק לא נצא בגלוי. ויש עשרות ראשי רשויות שאיתי, אתה יודע למה הם לא יוצאים? הם פוחדים מפגיעתו הרעה של אפי במידה והוא ייבחר בשנית. כי סיפרו לי בקיבוצים איך הוא נקם בהם שהם הלכו עם שמחון. אז אומץ לב ציבורי היום זה לבוא ולהגיד, אנחנו מתאבדים על קק"ל. אנחנו לא יכולים לקבל את שיטת האיומים וההחלטות הפוליטיות שמתקיימת שם. ואני רוצה להגיד לך שמי שמכיר אותי יודע שאני בעל דעות עצמאיות. כשאני יצאתי למאבק על תקצוב דיפרנציאלי בחינוך ורווחה, ידעתי שאני מערער את החברות שלי עם חולדאי ועם ששון, ויצאתי למאבק. אחרי זה נאבקתי על גבולות וקרקעות, ובסוף עשינו הסכמה עם שמוליק ריפמן. ושלי אישה רצינית ומנהיגה וישרה, ככה שאם כבר להיות נתמך על ידי מישהו, בהחלט זה גאווה גדולה ששלי תומכת לי. שאלה נוספת, יש שאלה שרביב דרוקר שלח לנו. רביב דרוקר לא יכל להיות כאן היום, אבל הוא שלח לנו שאלות שהוא ביקש שנשאל את המועמדים. אז זאת השאלה של רביב. כיום קק"ל עוסקת במגוון כמעט בלתי נתפס של תחומים, ממימון אירוע הצדקה לנעמי שמר, דרך חסות על כנס דיפלומטים, בניית כיתות מעץ ועד הקמת בית מדרש באיתמר. האם אתה יכול לומר מה צריכה להיות ליבת הפעילות של הארגון? רק פריפריה או גם מרכז, רק קרקעות או גם חינוך, תרבות, ספורט? מה? כשהקצאת כספים בארגון שאין עליו בקרה נעשית בעיקר כדי לשמר את הכוח הפוליטי, אז אתה תמצא אין סוף הקצאות. הארגון הזה גדול, ומקורות המימון שלו הם מקרקעות וקצת מתרומות בעולם היהודי. זה הכסף של קק"ל. האג'נדה של קק"ל בראשית הדרך הייתה, והמטרה הערכית, וצריך להחזיר אותה לדרך, הייתה פיתוח של המדינה. אבל קק"ל גם עשתה עבודות עפר כדי לשים את הבתים שההורים שלי גרו בהם. וקק"ל עשתה עבודות עפר כדי לשים בתים לעולים חדשים מרוסיה בשנות ה-90. לא נכון. מי שהעיר את זה לא נכון. סוכנות הביאה עולים ושילמה את הטיסה וסל קליטה, אבל עבודות קרקע לעולים בבתים נעשו על ידי קק"ל. אז תבדוק את זה ותגיד לי אם צדקתי. אבל קק"ל צריכה לבנות אסטרטגיה ואג'נדה. עולמות האסטרטגיה של קק"ל יהיו הבאים: סביבה, פיתוח פיזי תומך, דיור בר השגה, חינוך למורשת, לסביבה, לאהבת טבע, הייעור מטבע הדברים, סוגיית המים, מאגרים וכן הלאה, אבל גם כניסה לקהילה, לצמצום פערים בחברה. את הכלי הזה אפשר לעשות למשל עם כל אותם אלפי שינשינים, תנועות נוער, כל אותם קבוצות שיוצאות ומתיישבות בפריפריה חברתית וקהילתית. אני חושב שהציונות בישראל, קק"ל נולדה כדי לממש את הרעיון הציוני. הרעיון הציוני בראשיתו עסק בלית ברירה בביטחון, בעלייה, בהתיישבות ופיתוח פיזי. הדבר החסר היום זה הסיפור החברתי וצמצום הפערים. זאת הציונות היום. לצמצם פערים ולחזק את החברה ואת הסולידריות. ואני חושב שאלה היו האג'נדות שלי, פלוס הקשר עם יהדות העולם. אל תשכח שזה ארגון שנוסד על ידי יהדות העולם, ויש להם מניות שם. יש להם מניות בסיפור הזה. לכן חייב להיות דיאלוג ולפתח את העמיות היהודית ואת היכולת להיות רלוונטי גם עבור יהדות העולם. בשלב הזה נעבור לשאלות מהקהל. טל הצביע ראשון.
אם זה בסדר רגע, אני רוצה להעיר רגע משהו לפני, למרות שרוב כבר אמרתי, נחזור על זה עוד פעם. אנחנו מבקשים שאלות, לא סטייטמנט, לא מה דעתכם על מזג האוויר. שאלות קצרות שבסופן יש סימן שאלה לא מונפת. אוקיי? טל, בוא תדבר למיקרופון. אולי יש הקדמה. אני חושב שאנחנו חדר מספיק קטן. אני מאוד טל. זה לא קשור למצלמה. 34 דירקטורים בקק"ל, הם כולם נציגים של מפלגות פוליטיות מרצ ועד הבית היהודי. זה תלוי, אני חושב, בהצלחה שלך כיושב ראש דירקטוריון ביכולת לשתף פעולה עם כל המפלגות האלה, ואנחנו לא הרוב. זאת אומרת, 30 מנדטים לליכוד, ויש לך 8 מנדטים לבית היהודי. איך אתה לוקח את כל זה ובסוף כתפקיד יושב ראש הדירקטוריון יכול לשתף פעולה עם כל המפלגות להצלחה, המשימות שאתה רוצה, שהן לאו דווקא המשימות שהם רוצים? דיברתי על זה קודם, טל, ואני הוספתי את היושב ראש העמית. אם אני אמצא את עצמי מתנגש ורב כל היום עם יושב ראש העמית, לאן השמיכה הולכת, לא נגיע לשום מקום. אני מקווה להגיע להסכמות. בהסכמות יש פשרות, יהיו השקעות שאני לא אוהב, אבל שהאג'נדה שלנו תבוא לידי ביטוי. בקרב דירקטוריון, אם לא יהיה דירקטוריון שפועל לחיזוק מעמדה של קק"ל והשקיפות והתפקוד, אז גם שם נראית קואליציות וטריטוריות. עכשיו, כשאתה בונה הסכמות, אתה צריך להבין גם מה חשוב למישהו אחר, אבל אתה גם צריך לבחור נושאים שהם טוב משותף. נושא סביבה וייעור, ואתה יודע מה, אפילו חיזוק ירוחם, זה מוסכם על ידי הבית היהודי. חיזוק אופקים זה מוסכם על ידי הבית היהודי, כי זה אינטרס משותף וגם להם יש שם כוחות. אז לפעול באופן שמזהה נושאים משותפים שעליהם אנחנו מסכימים, וברוח שיוצרת גישה אפקטיבית בתוך ההנהלה, זה תנאי להצלחה. נקודת ההתחלה היא מורכבת, יש שם פוליטיקה, זה ארגון מאוד מאוד פוליטי, אבל אני סיפרתי לך שבתבונה, גם אצלי בבית, במקום שהיו איומים וכללות, הגענו ליציבות ושקט פוליטי. אני אולי אחדד את זה סליחה, האם אנחנו נראה שבתקופת קק"ל, זאת אומרת, יש אפשרות, וזו אפשרות שאני חושב שהיא קיימת, השקעות של קק"ל ביישובים שנמצאים חוץ לקונספציה הישראלי, ואפילו אפשרות לפינוי. זאת אומרת, האם נראה את קק"ל משקיעה כסף במקומות שאנחנו, במפלגת העבודה, אנחנו חושבים שהם חלק מהרעיון הציוני היום של מפלגת העבודה. אז אתה אומר, במידה מסוימת בשאלות דבר והיפוכו. אם קק"ל היא גם של הבית היהודי, ובהיסטוריה שלה היא השקיעה מעבר לקו הירוק, יבוא יושב ראש מפלגת העבודה ויודיע שבתפקידו לא יהיו השקעות מעבר לקו הירוק, אני מניח שלא יהיה לי תפקוד מי יודע משהו. אבל אם יהיו הסכמות, מה זה הקו הירוק? אולי בגושי התיישבות, אולי במקום, אתה יודע, אנחנו לא עכשיו נצהיר הצהרה שאין לה כיסוי, ושהכוחות הפוליטיים לא רק יטרפדו את ההצהרה, אלא את כל ההצלחה שלנו בקק"ל. יכול להיות שמאבקים מסוימים אתה צריך לשים בצד, אם אנחנו רוצים שקיפות ויושר וועדות ולאפשר לאנשים להגיש ולהשפיע על צמצום פערים, אז אנחנו לא נצא עכשיו עם ההצהרה שלא יהיו השקעות מעבר לקו הירוק, אם זה קיים, אם זה קורה על פי חוק בקק"ל. זה לא האמירה הראשונה שלנו. בבקשה, אתה לא מכיר את שמך? שי. שי. כן. שהצביע ראשון. אז התייחסת אולי לשאלה שנשאלה על ידי המנחה בעניין של ניגוד העניינים. כן. אבל לא קיבלתי תשובה מספקת. עניתי על זה באיזה חצי משפט ו... שי, תקצר, שאלה. אני מקצר, כן, בסדר. אתה מתמודד לתפקיד
על ידי ראש מועצת ירוחם, זאת בשורה לחברה ישראלית. רונה, בבקשה. תודה. טוב, קודם כל אני אגיד גילוי נאות, שאני מכירה את מיכאל ומאוד אוהבת אותו מהמחאה החברתית. הוא עזר לנו הרבה, אז השאלה שלי היא יותר בנושא הרפורמים והקונסרבטיביים. אני תומכת מאוד גדולה של עולם היהדות המתקדמת, ואני רוצה לשמוע מה האג'נדה שלך בנושאים האלה ואיך אתה רואה את זה קשור לקק"ל. אני יודעת שאתה ברקורד שלך כל מיני זרמים, אז נשמח לשמוע על זה, זה מאוד חשוב. אני מגדיר את עצמי כאדם מסורתי. ההורים שלי דתיים, האחים שלי כולם דתיים בסגנונות שונים. אשתי היא דתייה. אשתי אפשר לקרוא לה ליברל אורתודוקס, אבל ההורים שלה הם קונסרבטיביים. גרתי שנה בארצות הברית בקונדיקט כדי ללמוד אנגלית, כדי להיות פסיכולוג, ושם הייתי חבר בקהילה קונסרבטיבית. לקק"ל יש כללים מאוד ברורים שבהם הרפורמים והקונסרבטיביים והריקונסטרקשניסט ו-non-affiliated וכל מי שלא רוצה להזדהות עם כלום, כולם שווים בקק"ל, יש להם מעמד בגוף הבוחר. ולכן גם יש להם say על איך קק"ל נראית, ולכן הם שותפים מלאים ושווים בקק"ל. האם הרפורמים והקונסרבטיביים הם שווים במדינת ישראל? ממש לא. וזה קשור לסוגיות של דת ומדינה, ושהמונופול על שירותי הדת כרגע הוא בידי האורתודוקסיה. אבל בתוך קק"ל בהחלט המעמד של הקונסרבטיביים והרפורמים והיהדות המתחדשת יהיה מעמד שווה לאורתודוקסים, למסורתיים, לחילונים ומה שביניהם. תודה. בבקשה, כן. מיכאל, קראתי עליך רק דברים טובים. השאלות הן לא בנגיעה אישית, שאלות ענייניות. אתה אמרת שגמלה בלבך ההחלטה להתמודד לקק"ל עוד מזמן, בשנה וחצי, ומישהו מרעננה וכו'. איך אתה מסביר את זה ששמך הוסף לרשימת המועמדים 10 דקות לפני סגירת הרישום? כתבתי בדה-מרקר את זה. אתה בחור יחסית צעיר, לא ניהלת מערכות גדולות. אני לא חושב שירוחם זה מערכה גדולה. מערכת גדולה. זה גולש מהשאלה. שנייה, עוד שנייה. רגע, הוא לא נשאל. הוא לא נשאל. איזה טירוף? טוב, האם אתה מרגיש שאתה מוכן לנהל מערכת כל כך גדולה עם הרבה עובדים, הרבה משימות והמון תקציבים? מעולה. הנושא... לא, שנייה. שאלת לך שתי שאלות. אני רוצה שלא יענה לשאלה. גם תרגיע אותו. אז לכולם. בבקשה, מיכאל. אנחנו נשמע את כל השאלות. ההתמודדות הזאת היא קצרה ויחסית נקייה, בואו נשמור עליה. כן. בבקשה. הוא מודע לזה, הוא מוכן לזה. כן. הרעיון לרוץ לראשות קק"ל מקנן בי כבר חודשים רבים. הסיבה שהחלטתי ברגע האחרון היא שלא היה ברור כיצד זה יקרה. אם זה היה בחירות בקרב צירים, וואלק זה משחק אחר. אם זה דמוקרטי ופתוח בוועידה, וזה נודע אולי כמה שבוע לפני, אז יש מה לדבר. אז לכן הגשתי במועד הזה. לגבי מערכות גדולות, במקביל קנדה ניהלתי $30 מיליון השקעות בשנה, ועוד $40 מיליון של קמפיין החירום. תכפיל את זה, תקבל 300 מיליון שקל הקצאות כספים. בקק"ל, לפי מה שאני קורא, 400 מיליון שקל זה פיתוח קרקע, זה בהסכם עם הממשלה לחקלאות, מאגרי מים, 300 למנהלה, גיוס משאבים, אולי 200 מיליון שקל פנויים להשקעות ולחשיבה. אז טיפלתי במאות מיליונים, ועשיתי תהליכים ארציים, והרזומה שלי יעיד עליי ולא יותר מדי. תודה. כן, בבקשה. שלום, ככה,
כמנהיג הכי טוב, מספר אחד, ככה אני רואה את התמונה, מכל המועמדים שיש פה, זה מיכה ביטון. ממש לא. שאלה, לא הצעות. מה זה הדבר הזה, חבר'ה? אתה צריך כסף? כמה אתה צריך? תהיו 10 מיליון. הוא אומר לי, אז תבקש 12, אני אעזור לך. אבל אם אתה יכול לשים 2 מיליון באיזה חברת תכנון אסטרטגי, זאת ההצעה שקיבלתי. זה השחיתות שאתה מדבר. עכשיו, לא צריך לפחד משחיתות. ואם אנשים הגונים ונחושים לא יהיו שם, אנחנו מפקירים את הזירה לאנשים אחרים. אני תמיד קפצתי למים, בלי לפחד, בכל מקום שהייתי. טוב, בבקשה, ערן חרמוני. שמעתי אותך קודם לכם, מדבר גם בתשובה שלה וגם קודם לכם, לגבי העניין שצריך לפעול לשרוש עמית, מפלגה אחרת, זרם פוליטי אחרת, זרם אידיאולוגיה אחרת, צריך לפעול בשיתוף פעולה. אתה לא רוצה אולי גם עכשיו להצהיר הצהרות שאחרי זה יקשו על העניין הזה. מצד שני, מה שמאוד הפריע לי, אולי הדבר שהכי הפריע לי, בתחקירים הלא פשוטים שהיו על קק"ל במקור, זה שאני ראיתי בתחקירים האלה איך כספים של קק"ל, תחת שליטה לכאורה של מפלגת העבודה, הולכים למקומות שהם הכי לא מפלגת העבודה שיש, מבחינה אידיאולוגית, מבחינת תפיסת עולם. זה באמת שליטה לכאורה. ואנחנו רוצים, אני מבין את הצורך שלך לשתף פעולה, מצד שני, שיתוף הפעולה הוא לא מקדש הכל. ואני רוצה לשאול אותך, מהם הקווים האדומים לשיתוף הפעולה האידיאולוגיים, הערכיים, או איך אתה מתכוון לגבש אותם, וזאת השאלה. קודם כל, התיאור שלך הוא מדויק. שיתוף פעולה זה לא אומר לתת יד לשחיתות. והיו השקעות לא ראויות של קק"ל. אפילו, אתה יודע מה, לא ברור איך קק"ל מחלקת כסף. ויש עוד בעיה. מי שמגיע לו קצת השקעה, לא תמיד מקורב. אותה אוכלוסייה, אותו יישוב, אותה קהילה, אותה עמותה שעושה עבודה נפלאה, לא מקושרת, לא משחקת את המשחק הפוליטי. סיפר לי מישהו שהוא עמד לקבל כסף מקק"ל. איש הגון, מאזורי המכינות הקדם צבאיות. הוא אומר, עמדתי לקבל מיליונים. רק אמרו לי, כשאתה מקבל, אתה שלנו, בפוליטיקה, ולא הייתי מוכן לשחק את המשחק הזה. עכשיו, למה הקצאות הכספים נעשו כך? כי זה היה הקצאת כספים לשימור כוח פוליטי. אני ידעתי שאני הקדנציה או שניים. ואני בא לתקן, אני לא רוצה משכורת, אני לא בא להתבצר שם על משכורת, אני בא לתקן את קק"ל. ובגישה הזאת אתה יכול לתקן. כי אם אתה פועל רק לשימור עצמך, אתה גם לא משמר את עצמך, אתה גם לא נראה טוב, ומה תגיד על מפלגת העבודה? מפלגה שרוצה יושרה, צדק, שוויון, כל יום בכותרות, כי נציגה משקיע בצורה שאתה תיארת. אבל זו לא השאלה, השאלה זה על קווים אדומים. הקווים האדומים שלי יהיו כאלה. הקווים האדומים שלי יהיו כאלה. פעולה על פי חוק בלבד. הצמדות לתהליך מקצועי של קבלת החלטות. מכרזים, הצעות מחיר. כל דבר שיש בו רבב פוליטי ולא ראוי לא יתקבל. ולא יעשה גם אם צריך לעצור כספים ולהיאבק. עשיתי את זה בירוחם. תראה מה עשיתי בירוחם. בניתי קואליציה
וכל ההסכמים הקואליציוניים שלנו, מתוך תקציב של 70 מיליון שקל, הם 300,000 שקל. אתה יכול לתקצב הסכמים קואליציוניים, אבל אתה לא יכול שקואליציה וחשיבה פוליטית תשתלט על ארגון, וזה מה שקרה בקק"ל. טוב, עכשיו נשתדל לקצר, גם בשאלות וגם בתשובות, כדי שיהיה לנו מקום לעוד שאלה או שתיים. אוסטרנסקי רצה לשאול שאלה. מה יהיה קשר? האמת, שמאוד התלבטתי מיכאל לשאול את השאלה הזאת, כי אני מאוד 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 אוהב אותך, מאוד. ואני גם התקרבתי שלך ביום בחירות בירוחם, אמיתי. מאוד מעריך אותך. אבל אמרת עכשיו משפט, בתשובה לאחת השאלות, שגם מי שאומר, אני כן אשאל את זה. שאלו אותך למה המתנת עם הודעת ההתמודדות, ואמרת, המתנתי כי חיכיתי לראות מה יהיה הגוף הבוחר, מתי יגידו על הגוף הבוחר, יהיה הגוף הבוחר וכו'. אני ורבים מהאנשים שיושבים פה בחדר נלחמנו 3 חודשים שלמים על מה יהיה הגוף הבוחר הזה, על איך יהיה התהליך הזה, נלחמנו ביחד, נאבקנו יחד, זה היה מאבק לא פשוט, מאוד מאוד קשה. בתוכו אתה כראש עיר של מפלגת העבודה ומזכיר סניף של מפלגת העבודה לא נשמעת פעם אחת. לא דיברת על הצורך לשנות בגוף הזה, ולא דיברת על הצורך להיאבק למען תהליך בחירות שיאפשר את השינוי בגוף הזה. ואני שואל אותך בכנות, אם זה סוג המנהיגות, מיכאל, שנכון להביא אותו היום לקק"ל, גוף שנדרש בו מאבק מאוד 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 קשה, שאתה במאבק הזה, שבו באמת שוב רבים פה לא היו שותפים, בחרת כמי שרוצה להתמודד בגוף הזה, לא לקחת חלק ולא לומר שום אמירה. זה השאלה שלי. קודם כל, יש חברי כנסת ואחרים שיעידו שפעלתי בתחום הזה. דבר שני, אם על זה אתה לא רוצה לבחור בי לקק"ל, אז זה בסדר. אבל אנחנו לא נתנצח בו. וגם אני מעריך אותך, אז... באהבה. כן. טוב, דבוש. כמה שכבל יגיד לך. לא רוצה לתת לדבר? לא, אני הצבעתי מההתחלה שקיבלתי. 2 שאלות קצרות. 1, לא בטוח שאני מקבל את יו"ר קק"ל. האם אתה מתחייב להמשיך ולקחת את התיק הבכיר בנוסף, לצורך העניין תיק התפוצות או משהו אחר, ובכל זאת להתפטר מהעירייה והכל, או לעשות את הפעולה? לא אמרתי שאני אתפטר מהעירייה. לא, לעשות את הדברים במקביל, שוב, ברמה המשפטית. כן, התשובה היא כן. ודבר שני שאני רוצה לדעת, תראה, אני מעריך שהרבה מאוד אנשים פה ובכלל ככה לא רוצים את אפי שטנצלר, לפחות אתה ודני ונחמן, כי הם מתמודדים מולו. שנייה, האם הכניסה שלך לא לצורך העניין יכולה להביא למצב שכן אתה תמליך אותו למעשה דה פקטו? האם זה משהו שלקח בחשבון? האם איזשהו עניין של שיתוף פעולה שלא להביא דרך הקרב לצורך העניין ביניכם את ההמלכה? תראה, זה מלכוד ואתה צודק שאפי שטנצלר לא צריך להמשיך בתפקידו. אבל כל מועמד ראוי שתגיד לו, תשמע, תוותר אתה כדי שהוא ינצח, זה פוליטיקה של פעם. מי שחושב שהוא ראוי, יציג מועמדותו, צודק. בלי ללכלך, בלי הכפשות, והטוב ביותר ינצח. טוב, חברים, אני מצטער, אבל הזמן שלנו נגמר, אנחנו נצטרך לקחת... מה זה נגמר? רגע. זה שעה וחצי שם. מה אתה לא נותן? רגע. טוב, אלי, בסדר. אלי, שאלה אחרונה, אלי, בבקשה, אלי. שאלה אחרונה. אלי, אז תשאל אבל. זה רק שאלה של... תקשיב, אני מאוד מעריך אותך. אני עוקב אחריך מהסרטון של בית ספר לקצינים בבה"ד 1. ואני סימנתי אותך בראש שלי להיות יושב ראש המפלגה. ראיתי מה שאתה עושה, את העבודה הנהדרת שאתה עושה בירוחם. אתה מחמם לי את הלב, הסרטונים והכל. עכשיו, אני שואל אותך שאלה. הקק"ל זה לא חוקת רגל. עכשיו, כל החבר'ה שאני למשל, אם הייתי בא לירוחם ואני סומך, כל האנשים שם שבנו, לדעתי זה נראה כאילו אתה נוטש אותם. אני הייתי חושב, אני לא אומר שאתה לא ראוי. ואני אומר לך, אם לא הנקודה הזאת שאני חושב שאתה נוטש את האנשים שם, כי אין פה את שני הדברים האלה לעשות ביחד. אז בהחלט הייתי שוקל לתמוך בך. אבל כל הנטישה הזאת, זה לא נראה לי. אני רוצה שתסביר איך אתה חושב שאנשים מרגישים שם שאתה נוטש אותם. קודם כל, אלי, תודה. וברוך הבא, דני עטר. חבר הכנסת. אלי, אני לא נוטש, כי אמרתי שאני לא נוטש. כן, אבל אי אפשר. רגע, תקשיב עד הסוף. הבית שלי בירוחם, אני אגור עד 120 בירוחם.
אני מחויב לעיר הזאת, ויש לי יורשים רציניים, וכל המבחן שלי כראש עיר זה איך אני שומר על העיר הזאת ביום שאחרי. עכשיו, אני מציע לך מסר מורכב. המסר הזה אומר, בואו נשנה את החשיבה. אם 2 במשרה מלאה במשכורת של ראש ממשלה הביאו את הארגון הזה לאן שהוא, אולי יושב ראש בהתנדבות שלא מחויב לכיסא ולמשכורת יוכל לקבוע מדיניות ואסטרטגיה ולהביא את הארגון הזה למקום טוב. זה מה שאני מציע, אני מעמיד את עצמי, אני מקווה שאני אמצא ראוי, וכל הקמפיינים שלי לא לכלכתי על אף אדם ושמרתי על קו. אני צריך להגיד משפט סיום עכשיו? כן, נשמח למשפט סיכום. אני רוצה להגיד לכם תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו שאנשים ביום שישי מקדישים לסוגיות ציבוריות. מי שישתכנע, שיסייע. נשארו יומיים לדבר עם חברי ועידה צעירים וסגני צעירים, ואני מקווה שביום שלישי נתבשר בשורות טובות. שבת שלום. תודה רבה. אנחנו נמשיך מיד אנחנו לא ניקח הפסקה עכשיו, אולי אחר כך, מתוך לחץ של זמן. כמו שאמרנו, כל אחד חופשי לצאת וללכת מתי